עוד סרטים לפייסבוק. וואי וואי וואי. יואו יואו. חיים שאתה אומץ היום, אה? זהו. שאתה מיס של אומץ היום. זהו, זה גמור. ספיר אותו לרצפה. תזוז מהחלקים, אתה תשבור אותם. נכנס לך פליאה אחר כך. לא יותר לך חזק. ישראל ככה אתה מוותר לו? צלם, צלם, צלם! צלם ותערוך את זה חזק. ישראל, תן לי זה. תן כזה אם אתה רוצה עזרה. הצלם! ג'אק, הוא אוהב לך. נכון, אתה ממש סליחה באמצע סליחה. איזה פחדן.